מתרגשת? כן. מעולה, מתחילים. אנחנו יוצאים למסע הגדול, ובואו נתחיל מהאריזה. יש לנו 3 מזוודות, גדולה, בינונית וטרולי קטן שעולה איתנו למטוס. וכמובן תיקי גב לכל אחד. נתחיל מהגדולה. פה יש לנו מעילי גשם לכולם. פה יש לנו בגדים של זיו, בגדים של נוי, בגדים של אמא, של יעד ושל אבא למטה. יש לנו מגבת לכל אחד שהיא נחמדה. יש לנו פה את מה נקרא של זיו, שתלמד לקרוא, את כל הספרונים. ויש לנו כאן תיק תרופות שלא מבייש אף אחד, אולי רק את מורן. ויש לנו פה עוד כמה דברים שצריך ללילה. כמובן ספר מתמטיקה ליעב. פה יש לנו את כל הנעליים אקסטרה של כולם. יש לנו תיקי רחצה לבנים ולבנות, גם משקפי שמש, כובעים לכל אחד, ספר הניו זילנד, קצת שקיות חימום אם יהיה קר, וכל מיני משחקים. ופה יש לנו בעצם סט בגדים להחלפה לכל אחד, לבנים, לבנות, עוד כמה חולצות ארוכות למקרה שיהיה קר במיוחד, נעלי ספורט ליעב, שכמובן הולך עכשיו רק עם כפכפים בגלל הפציעה שלו, עוד כמה תחבושות ליעב, תיק תרופות קטן שעולה איתנו למטוס, מטה נייד שמאוד חשוב, כמה משחקים, ומיפולד, כיסא בטיחות נייד לזיו כשנעלה על מוניות. כי אני קטנטונת כמו התינוקת. לתינוקת גדולה, אבל צריכה כיסא בטיחות, וגם קצת פעילויות למטוס. ונעבור לדבר האחרון, שזה התיקי גב. זיו, נוי, יעב, אמא, אבא. הגענו הביתה. אל תדרכי עליי, זה נעליים לבנות, מה את עושה לי את זה?